שלום לכולם, היום חייב להודות, אין לנו הרבה זמן מצד אחד, מצד שני אנחנו בסדרת האותיות שלנו מסבירים את האותיות מם, נון, סמך, אותיות מאוד חשובות לפי דעתי, אז היום אני מנסה, מם, נון, סמך, מנסה, להסביר אותן הכי מהר שיש, עברית בצורה הטבעית, יאללה. מם. מם. מם זו אות מאוד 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 נפוצה בעברית. יש לנו קודם כל המון מילים באות מם. אני אנסה למצוא לנו כמה זריז. ושנית, יש לנו המון מילות שאלה, questions באות M. שזה שמתי לב שכמו בכל שפה יש איזה אות נפוצה לשאלה. נגיד באנגלית זה WH questions, שלומדים את זה די מהר. בגרמנית גם ה-W משמשת לשאלות וו, ור, ון, ון וכו'. באיטלקית Q וגם C מאוד נפוץ, קוונדו, קוונטו. בערבית אני חושב שזה גם מים, האות מים לשאלות. וברוסית גם יש לנו קקדה, קודה, גם מאוד דומה. מעניין, תכתבו לי בתגובות אם אתם יודעים למה הרבה שאלות מתחילות באותה אות. מים. מים. מטען. מטען, מילה מאוד חשובה. משקפיים. משקפיים. מפתחות. מפתחות. מכונת כביסה. מייבש. אמא, שזו המילה הראשונה שתינוק אומר, באמצע יש לנו מם. אמא. מילות שאלה. מי? הוא. מי. מתי? when. מתי. מה? מה? what. למה? why. למה. לא מתחיל במם, אבל זה כמו למד שהיא אות יחס ומה. מדוע? מילה נרדפת ויותר יפה ללמה. כמה. כמה זה how much, how many, wie viel. כמה. גם כף, אות יחס לדעתי, ומה. שימוש חשוב למם למתקדמים מבינינו. מם היא מאוד שימושית בפעלים, verbs, פעלים בגוף ראשון וגוף שלישי, ביחיד. מסובך, לא לדאוג, נלמד על זה המון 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 בעתיד, כי אני חושב שזה אחד הנושאים הכי קשים בעברית. אבל נגיד אם אני רוצה לתאר פעולה שאני עושה עכשיו, אני משתמש באות מם בתור ההתחלה של המילה. נגיד אני מנסה, הוא מנסה, אני מסתכל, הוא מסתכל, אני מנגן, הוא מנגן. כמובן לא כל הפעלים, אבל הרבה מאוד. נגיד אני אוכל, אז אוכל לא מתחיל במם. אבל הרבה מאוד מהפעלים מתחילים באות מם, אם זה פעולה שאני עושה או הוא עושה בהווה. עכשיו, חבר'ה, לא להיבהל מהפעלים. אני יודע שזה נשמע קשה, ובמציאות זה קשה. אנחנו נלמד על זה בעתיד. אז בינתיים נמשיך לאות נון. בואו נראה מילים באות נון. נרות. נר אחד, שני נרות. נורה. נורה. אוי, הרסתי להם. מה עושים? לא מצאתי הרבה מילים באות נון. ניסיתי, לא מצאתי. סוף הוידאו, נון סופית, מם סופית יהיה לנו. עוברים לסמך. סמך אולי האות הכי פחות חשובה מבין השלוש. כמו S באנגלית, עושה תציל. ובואו נראה שימושים שלה. מילים שמתחילות באות סמך. ספרים. ספרים. סרפד. זה מי שדורך על זה, וואי. דרכתי כמה פעמים. חתוליס בא לבדוק מה אנחנו עושים. נגיד לו שתכף סיימנו את הוידאו. סלוטייפ.
כמובן לא בעברית. סלוטייפ. זה נייר דבק בעברית, חבל שלא חשבתי על זה כשלימדתי את האות נון. 20 שניות על מם סופית ונון סופית. מילים שנגמרות באות מם, אז הן מסתיימות לא במם הרגילה, אלא במם סופית. דוגמה, שלום. הצורה של מם סופית זה פשוט ריבוע כזה, אנחנו נראה פה בעריכה של הוידאו. נון סופית זה פשוט קו מאוד ארוך, כמו השם שלי דן, או נגיד כמו המילה חלון, מסתיימות בנון סופית ולא בנון רגילה. נראה שנייה איזה חלון יפה, נגיד זה, אופה איזה חלון, מסתיים בנון סופית. זהו חברים, הגענו לסיום של עוד פרק של עברית בצורה הטבעית. תודה שהייתם איתנו היום באותיות מם, נון, סמך ובונוס מם סופית ונון סופית. תעשו לייק לעמוד, לייק לסרטון, לא לעמוד, מנוי לעמוד, ונתראה בשבוע הבא. אנחנו מאוד קרובים לסיום סדרת האותיות, מה שעושה אותי מאוד שמח, כי אחרי הסדרה הזאת הולך להיות בו בעמוד, חבל על הזמן, מלא חתולים, מלא נושאים יותר מעניינים ויותר מתקדמים וכולי, אבל נתראה בשבוע הבא עם עוד אותיות. להתראות.